שלום, אני ליאורה פסקה. יש לי תוכנית שנקראת אוכל בריאות זה קל ופשוט, עם סדנאות לבישול טבעוני ובריא וגם תקליטור שהוצאתי. הגעתי לקורס של מינדי ונומי בגלל שהרגשתי שאני לא ממצה את היכולות הכלכליות שלי. והיום במפגש כבר הבנתי שאני פשוט צריכה ללכת עד הסוף ולעשות את כל מה שצריך ולא רק את חלק מהדרך. הבנתי שחשוב לעשות הפרדה בין הבית והעסק, שפעם עשיתי את זה, אבל ויתרתי על זה באיזשהו שלב. ואני רואה שהכלים שאני אקבל כאן יאפשרו לי באמת לעשות סדר בכל המצב הכלכלי שלי, ולראות אותו בצורה בהירה, וגם כמובן לשפר אותו. אז תודה רבה, מינדי ונומי.